אוקיי, חברים, אני פה במוסך של חבר, מחליף פה גלגלי שיניים. אני רוצה להראות לכם את הגלגלי שיניים, לא יודע כמה רואים פה, אבל אלה הגלגלי שיניים הנוכחיים. אני מתכוון את האצבע שלכם, לא יודע אם רואים, אבל פשוט שחוק לגמרי, שחוק לגמרי. נסעתי 10,000 קילומטר, 10,000 קילומטר, אבל פר, לא שימנתי הרבה, לא שימנתי כמעט בכלל. אז אין לי מה להתלונן, בין, לא יודע, בין 12 ל-10,000 קילומטר בערך, מאז ההחלפה האחרונה. הפעם אני כן מתכוון לשמן את הגלגל השיניים, אז יכול להיות שזה מבחן מעניין מה קורה שאתה משמן, וזה באמת נהרס לך הגלגל השיניים אחרי 12,000 קילומטר, או אם אתה משמן, האם זה מחזיק יותר מ-12 או לא. בכל אופן, אני מחליף ככה, אני אראה לכם מה יש לי פה. רגע, אני אחליף את הצילום לצילום קדמי. אוקיי, אז אני אראה לכם מה יש לי. אני הזמנתי 2 כאלה, אחד פשוט לא הגיע, אז הזמנתי עוד פעם. בכל אופן, יש לי כאן החלפה של הגלגל שיניים האחורי, וזה, אם אתם רואים, 34 שיניים, אוקיי? 34 שיניים. זה 35 שיניים, ואני חושב שמה שיש לי כרגע, אני אחרי זה אולי אספור, מה שיש לי כאן זה 30, בוא נראה, הנה, 35. כלומר, זה מבחינת יחס העברה, אני מעדיף את זה, את ה-34, שייתן לי אפשרות לנסוע קצת בכבישים בין עירוניים עם טורים. זה לא שזה ישפר לי את המהירות, אבל זה ישפר לי את הטורים, יהיו פחות גבוהים, ולא הרבה, זה 3% בערך יוצא פחות. וזה הדבר העיקרי שבאמת יעשה את השינוי. כרגע, אתם רואים, יש לי פה 15 שיניים ו-34 שיניים, יחס העברה שהולך להיות לי. וכרגע, עכשיו יש לי 35, כמו שראיתם, ומקדימה פה, הגלגל שיניים הקטן הוא 14. אז אני משנה את זה ל-15, כלומר, סך הכל 10% בערך, 7% פה, ופה 3% ביחד. חשוב ככה כללי, לא מדויק, 10% פחות טורים יחסית למהירות. כלומר, אם אני ב-80 קמ"ש, אז אני אוכל לנסוע נגיד 85, 88 או משהו כזה, באותם טורים. 90 קמ"ש זה כמו יהיה 82 קמ"ש מבחינת טורים. אז סיבכתי אתכם קצת, לא חשוב. בכל אופן, זו ההחלפה הולכת להיות. אז זהו, אני כבר עשיתי וידאו. עשיתי כבר וידאו על איך להחליף שרשרת וגלגלי שיניים באופנוע, אז אני לא יודע כמה אני אצלם פה, אבל רציתי להראות לכם את הדבר הזה, ולכל מי שיש לו הונדה אינובה, או בכלל כל אופנוע, לדעת שאפשר לשנות את היחס ההילוכים כשמחליפים את הגלגלי שיניים. אוקיי, זה הגלגל בחוץ, נראה לכם איפה הוא. הנה. יש לנו גלגל שיניים פשוט גמור לגמרי. טוב, אז החלפתי את הגלגלי שיניים בקטנוע, 15 מקדימה במקום 14 ו-34 מאחורה. ומה שאני יכול לספר לכם זה שאחרי שעשיתי את השינוי הזה, בהילוך רביעי, שזה הילוך העליון של ההונדה אינובה, אני כבר לא יכול להגיע למהירות של 110, כפי שהייתי יכול כשיחסי העברה היו יחסי העברה המקוריים. אני כן יכול להגיע ל-100 קמ"ש, אבל אני מרוצה בכל זאת, בגלל שלנסוע ב-110 עם הקטנוע הזה גם ככה קרה לו את הצורה. לא עשיתי את זה כמעט אף פעם. יחס העברה המקורי הוא באמת היחס העברה שמאפשר לקטנוע בהילוך הרביעי להגיע למקסימום במהירות באמת שיכול להגיע, ובקטע הזה הונדה עשו את זה בצורה מושלמת. יחס העברה שאני שמתי, שהוא 10% נותנת כביכול יותר מהירות יחסית לסלד, הוא פחות טוב, אבל הוא יותר טוב בשבילי בגלל שיש לי הרבה נסיעות בין עירוניות לאזור של פתח תקווה ככה תל אביב, ולכן עבורי זה יותר טוב. אני נוסע, יכול לנסוע ב-80 קמ"ש, ב-90 קמ"ש, אפילו פה ושם ב-100 קמ"ש,
בלי שהקטנוע בטורים ממש גבוהים, זה, אנחנו מדברים על 10% פחות טורים, כלומר במקום 8,000 זה יוצא 7,000, 300, 7,200, לא אסבך אתכם יותר מדי, אבל זה אומר שהטורים הם יותר שומרים על המנוע, ומבחינתי זה שווה, שווה, לא צריך את ה-110 כמש, גם ככה, לא אהבתי לנסוע אף פעם במהירות כזאת, כל מה שאני צריך לעשות זה להיות מסוגל לעמוד בקצב של התנועה, בלי להרגיש שאני שוחט את המנוע, ומבחינתי ההחלפה של היחס העברה של ההילוכים עשה את הפעולה הזאת. אז זהו, זה ככה התוצאות של החלפת יחס העברה באופנוע.